אז מה קורה חברים? כאן אני לא. אז מה קורה חברים? ואנחנו בעוד סרטון חדש. מטורף, אני לא מאמין שסוף סוף חזרתי. אז בואו ניכנס לבול סטארס. רק חכו שנייה, אני עוצר אתכם וקאט, ביי ביי. אז קיצר חבר'ה, כמו שאתם רואים, אני ממש מתקדם עם פנג, והמטרה שלנו היום זה להגיע עם פנג לגולד 2. כן, קצת התקדמתי איתו יותר מדי, כמו שאתם רואים, אני כבר לא עם הסקין הקודם של פנג, ואני כבר לא על 17 ומשהו אלף גביעים. אני ממש קרוב להשיג את הסמל שחקן. אני אשיג אותו מתי שאני אשיג אותו. קצת מוזר להגיד, אבל כן, יש לי את הפנג הזה, זה הסקין שהתחלמתי לעלות איתו. זה הדירוג שלי עם פנג, ואני כבר תהילה 2, יש לי אשכרה את כל הדמות ואני לא ממש כל כך השתפרתי, אבל זאת המנה העיקרית. הגעתי אשכרה לא מאמין שאני אומר את זה, אבל אשכרה הגעתי ל-24,000 גביעים. טוב, חכו שאני רק אדייק, 24,521 גביעים, שזה פסיכי, ואנחנו הולכים לעשות רנקד בשביל שאני אעלה עם פנג בדירוג עד הסוף. אז יאללה, בואו נתחיל ובואו נראה איזה מוד זה יצא, לא משנה איזה מוד אני לוקח פנג, בול. פנג טסטיק, יופי, ככה קוראים לו. כן, אני די בטוח, אבל תבחרו כבר. תודה רבה. למה אני מדבר מוזר? שאלתם את עצמכם פעם למה אני מדבר מוזר? למה אתם חושבים על גויאבה? קיצר, בואו נתחיל לשחק, יאללה. אוי ובואי, אני לא עוזר. למה אני לא עוזר? משפלים. בוא נפגע, תתן לפגוע בך. שיט. והנה גול, אני שונא רנדומים. טוב, זה בעיקר בגללי, נכון שזה בעיקר בגללי, כן, זה בעיקר בגללי. למה שמתי את זה באמצע המסך? אתם נראה לי, אם אני לא טועה רואים את זה, בזמן לא העליתי יוטיוב. אל תאשימו אותי. כן, תאשימו אותי. אני אעשה כתוביות נראה לי, אבל לא עכשיו. קיצר, בואו נלחם. אוקיי, לא משנה, באתי להגיד בואו נלחם באתגר הזה. תבוסה, מה חשבתי לעצמי? כן, אני אנצח עם פלייג, נכון, אני אנצח. אלון, מה? יש לך מלא אנשים, תשמע אותי את השקט. בואו נחזור לאתגר שלנו. אז קיצר, בואו נעשה עוד משחק. אני ממש מקווה שאנחנו נגיע גול 2 עם פנג. אמן. נשים אתכם פה. הנה שבו, תצפו בשקט. עוד פעם האתגר לעזאזל. יש כאן בפלין הכי נדיר שיש לפנג. לפני שכבר אי אפשר להשיג אותו, זה סקין בלעדי. מי שלא היה בברולסטאר בתקופה שאני הייתי בת, שנות טמבקטו, לכו תדעו איזה שנה זאת הייתה, 2000 ו... whatever, נראה לי אפילו זה סתם 2019, אני לא זוכר כל כך, אני לא זוכר בכלל, אבל קיצר, הסקין הזה יצא, ואף אחד בקושי היה יכול להשיג אותו, ואני בשוק שאשכרה יש אותו. קיצר, בואו נתחיל לעשות משהו מעניין ביקום הזה.
ונתפלל אחלה של ניצחון. אוי, איזה קיל. יא בן של... בואו נמשיך, יאללה. אז קיצר, למה נעלמתי כל כך הרבה זמן? אז את האמת שזה בגלל לא היו לי כל כך הרבה צפיות ולייקים, אבל שכחתי שכל יוטיובר מתחיל מאפס. בגלל שאני התחלתי מאפס, שכחתי שיוטיוברים שמתחילים מאפס זה יוטיוברים ראשוניים כמוני. ואז התחלתי להבין שאני יצאתי אידיוט ופרשתי מיוטיוב, ואחותי בינתיים עם 100 ומשהו סאבים. כן, גם לאחותי יש ערוץ יוטיוב, אפילו עשיתי סרטון של תעקבו אחרי אחותי. אבל כן. אני רואה שסיימנו כאן משימה, ואפילו השגנו לנו בדירוג. בואו נראה כמה עלינו. יס. רק חכו שאני עושה לכם קאט עוד מעט, כי אני רוצה לנצח באיזשהו משחק עם פרנק, כי הרבה מאוד זמן לא עשיתי משחק רגיל עם פרנק שלו רנקד, אז חכו שאני עושה קאט ואני כבר חוזר אליכם. קאט. חבר'ה, אני חושב שאני אמשיך את הסרטון הזה. אני אעשה חלק 2 מחר, כי אני לא יכול עכשיו כל כך לשחק. אני גם אתן פוש, אתם תראו שאני נתתי פוש עם פנג, ואתם תראו שעשיתי אשכרה פוש, כי עכשיו ירדתי עוד גביעים כמו איזה לוזר. ויאללה, ביי.